עכשיו עם 5 שנות אחריות, אלקטרה מנצח. מזג אוויר היום יהיה מעונן חלקיתת בהיר, הטמפרטורות ללא שינוי ניכר, והן תהיינה רגילות לעונה. מחר צפוי מזג אוויר דומה. התקדמו לסדרת אלקטרה מג'יק אייר עם מערכת השבחת אוויר מתקדמת, ועכשיו עם 5 שנות אחריות, אלקטרה מנצח. את החדשות מביא לשידור עומר פרימט, ועד כאן מחדשות ויינט. עכשיו ברדיו חיפה, ספורט בשתיים, תוכנית הספורט של רדיו חיפה. צהריים טובים, 2:03, ספורט בשתיים, רדיו חיפה, אלן חברים, יניב קטן בחופש, יום אחד, חופש גדול עם הילדים, ואני יושב על הכיסא החם שלו, ליאב נחמני, יחד איתי כאן באולפן, ניסן קניאס, אלן ניסן. צהריים טובים, נחמני. איזה כיף לראות אותך גם בתוכנית הזו, לא רק בפלייאוף, התרגלתי אליך ככה בשעות אחרות. אנחנו עם תוכנית מאוד עמוסה, מאוד מאוד עמוסה, כי ענייני מכבי חיפה על הפרק כל הזמן, והקהל סקרן, ואנחנו מקבלים עשרות, אם לא מאות הודעות מאוהדים, שכל הזמן סקרנים לדעת מה חדש, מה קורה, מה מתרחש. ננסה לגעת גם בזה וגם במשחק הערב של מכבי תל אביב מול ריגה בליגת האלופות, מוקדמות ליגת האלופות. פסג'ה עלתה לגמר ליגת האלופות. איזה משחק? איזה משחק, 3-0 ניצחון מול לייפציג, ואני חושב שסוגיה מאוד כואבת שאנחנו ניגע בה לקראת סוף התוכנית. הפועל חיפה בכדורסל מקבלת הודעה שהיא לא תשחק בעונה הבאה בליגת העל. והיא שוקלת צעדיה גם מבחינה משפטית. אז מה, יש קבוצה אחרת שצריך במקומה? לא, פשוט החליטו שקבוצה אחת עולה. אני אומר לך שזה סיפור מטורף. מה? הקבוצה כבר החתימה שחקנים, שרק קבוצה אחת עולה. זאת אומרת, יש תקנון מעונה שעברה של עוד 2, פתאום שינו את זה לאחת. קיבלו מכתב, הודיעו להם שהם עולים ליגה, החתימו שחקנים, עכשיו אמרו להם, אתם לא תשחקו בעונה הבאה בליגת העל. יש עם זה סיפור שלם, אני חושב שזה אחד הביזיונות הגדולים שאני זוכר בספורט הישראלי בכלל, שקבוצה עולה ליגה, כבר הודיעו לה שהיא עולה ליגה, ופתאום מחליטים שרק קבוצה אחת עולה. לא נראה לי שזה... לא זוכר דבר כזה, נדבר עם רון פלדאי, סמנכ"ל המועדון, בהמשך התוכנית, אבל בינתיים, פרה פרה, ניסן. שלמה וייס, וואלה ספורט, איתנו על קו הטלפון. אהלן שלמה. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, שלמה, מה חדש במכבי חיפה? אנחנו שומעים שרמי גרשון מקצץ בשכרו, מפנה מקום בתקציב. מכבי חיפה, לפחות לפי מה שמסתמן, בימים האחרונים מפנה כסף. גם טרנס סיינסבורי, כידוע, עזב אתמול לפינה מזכורת די שמנה. גם היום רמי גרשון מקצץ סכום מאוד משמעותי, כמה מאות אלפי שקלים. אז מפנים כסף. והמטרה היא להביא בלם ברמה גבוהה, מנג'ק, אם לא יקרה משהו דרמטי, גם יגיע. והמטרה היא גם לצרף עוד שחקן בחלק הקדמי. רמי, כידוע, יש לו חוזה לעונה הנוכחית וגם לעונה הבאה. נכון. סביר להניח שהקיצוץ הוא על פני השנתיים ולא על פני השנה נכון, הזאת. אוקיי, נכון, אז נכון, לא, אבל... על פי פרסומים זה משהו כמו 250 מהשכר שמגיע לו עכשיו, אז זה בערך 125 לכל עונה, אם אנחנו לוקחים את זה ככה. זה בערך קצת פחות מחצי מיליון לכל עונה. כן, בנטו, בנטו, כן. בברוטו, סליחה. זה מאוד כסף. ברור. שלמה, מה קרה שעכשיו הוא הסכים? בעבר היו לא מעט ניסיונות לקצץ. יש את הקורונה. לא כל, יש את הקורונה, ניסה צודר. זה לא 50%. אני חושב שגם רמי מבין שבארץ, וכרגע הוא מכוון להישאר רק בארץ, הוא מבין שהוא לא יוכל לקבל גם את הסכום אחרי הקיצוץ. ברור. בשום קבוצה אחרת צריך להיות אמיתי, הוא הבין את זה, הוא רוצה גם לבוא לקראת המועדון, כי הוא החליט שהוא נשאר פה לנסות אולי לקבל פה ושם הזדמנויות. אני חושב שזה היה מהלך שנכון לכל צדדים, אבל צריך, גם דיברנו על זה היום אנחנו בינינו, לא בשידור, אני חושב שצריך להגיד, עם כל הנכון שהוא ביכולת לא טובה, הנכון שקיבל פה הרבה כסף, בסופו של דבר בן אדם הסכים קצץ הרבה מאוד כסף מהשכר שלו, ומגיע לו כל הכבוד על זה. צריך להזכיר שגם דודו דהנו הסוכן שלו, גם של מרק בחר, יש פה עוד כל מיני דברים. אתה חושב שיש קשר? אני לא חושב, אני בטוח. גם של לביד. כן. דיברת שלמה על קיצוצים, שימו לב כמה כסף נחסך מהתקציב של מכבי חיפה.
גם רמי גרשון, דיבר שלמה על סיינסבורי, סלליך, מקסים פלקושצ'נקו. נכון. חבר'ה, זה באמת... תראה, אני מקווה מאוד... מה זה, התייעלות? קודם כל, זה לא בושה. במצב כזה של מה שנקרא קורונה והיעדר הכנסות וכל מיני דברים כאלו, זה לא בושה להתייעל. אבל אני מקווה מאוד שאת הכסף שנחסך, א', לא חייבים להשקיע את כולו, ושישקיעו אותו בתבונה רבה. אמרתי, ואני חוזר ואומר, גם בשחקן אחד, אין בעיה, שאפילו מכבי חיפה תתחזק בחלון הזה רק בשחקן אחד. אבל שהוא באמת יהיה שובר שוויון, שחקן שבאמת ישדרג את מכבי חיפה לעבר האליפות, ולא יהיה טוב לצילום של הפוסטר, או לקידום מחירות בחנות של המזכרות. לזה מכבי חיפה לא צריכה שחקן. אם לא, תשמרו את הכסף ואת תשקיעו אותו בכלל. זו דעתי. המטרה, כולם יודעים, זה לא סוד, זה בלם בעיקר. זה המטרה עכשיו, להביא בלם ברמה גבוהה מאוד. ואני מבין שבימים האחרונים גם סוג של הוחלט לנסות לחפש עוד שחקן בחלק ההתקפי. אני חושב, שלמה, שקשר אחורי הרבה יותר צועק מאשר בלם. בלם טוב ככל שיהיה. אם לא יהיה קשר אחורי שמגן עליו, זאת אומרת, בקישור האחורי, טוב ככל שיהיה, הוא כבר לא יהיה טוב הבלם. כי כל חלוץ מגיע עם הפנים עליו, כל כנף מגיע, ואז הוא צריך לצאת ולסגור. חבר'ה, אתם חייבים להבין, קבוצת כדורגל איכותית לא יכולה לקחת אליפות בלי קשר אחורי. בבאר שבע זה הג'ון הוגו, במכבי תל אביב זה הדן גלאזר, במכבי תל אביב של הגלגול הקודם, של השלוש אליפויות הקודמות, זה הגל אלברמן ונוסה איגבור. בכל קבוץ, מהרן רדי, שהיה גם בתל אביב וגם בבאר שבע, בכל קבוצה שלוקחת אליפות, תסתכלו, תראו, יש כוכבי כדורגל, אבל תמיד מאתר אותה, גולת הכותרת זה הקשר האחורי. נטע מנג'ק ויובל אשכנזי יחד לא מספיק טוב? לא. לא. אני חושב שנטע בינוני בתור קשר אחורי טוב מאוד בתור 50-50. הוא היה טוב בעונה שעברה. נכון, אבל אני אומר לך, גם הטוב הזה לא הספיק לאליפות. זו עובדה. צריכים להזכיר, זו עובדה. אז אני חושב שנטע מצוין בתור 50-50, בוא נגיד ציון 6 או 7 בתור קשר אחורי. למה? כי גם ממדי גופו, גם היכולת שלו היא לא פיזית כמו של דן גלאזר, הוא גם יש לו הרבה טכניקה, מה שאין לדני גלאזר, ואני חושב שאם מכבי חיפה תביא שחקן שאני צועק כבר כל כך הרבה שנים, ביגמן למרכז הקישור, זה גם ישדרג את נטע, וגם אתה יודע מה, גם בלמים שהיום הם באמת בינוניים, כמו חפשי והרד, שהם בלמים בינוניים ביכולת של היום, הם יקפצו מציון 6 לציון 7 או 8. שלמה, מה לגבי... אבל צריך להגיד את האמת, זה כרגע לא בתוכניות חוץ ממנג'י. שלמה, מה לגבי מרכז ההגנה שדיברנו עליו? מה לגבי מה לא שמעתי? מרכז ההגנה, והאם יש איזושהי התקדמות לגבי בוגדן פלניץ', אותו בלם של סטיאבו בוקרסט, שישאר שם או לא יישאר שם? זה אנחנו כבר... בוגדן פלניץ' זה סיפור מאוד מורכב, היום גם מדווח ברומניה על בשקטש, כבר כמעט סגרנו לו הכל, ואז הבינה שיש עניין משפטי עם סטיאבו בוקרסט וירדה מהעניין. צריך להגיד את האמת, מי שיחתים את בוגדן פלניץ' לפני דיון באופה שאמור להיות חודש הבא, ייקח סיכון, כי סטיאבו בוקרסט טוענת בתוקף שיש לה חוזה, הוא טוען בתוקף. אז הוא כבר לא רלוונטי, אם זה חודש לדיון, ואחר כך חודש לבידודים וכאלו, אז מתי יביא אותו? בסוף העונה? נתקדם. מי שיחתים אותו לפני הדיון, זה סיכון, ואני לא חושב שמכבי חיפה תחכה עד לדיון. השאלה אם היא לוקחת את הסיכון, מכבי חיפה דרשה מבוגדן פלניץ' ביממה האחרונה, הוא בא עם טענה חדשה, חבר'ה, אין לכם מה לדאוג, חוץ מהעניין שאני חושב שאין לי חוזה, כי הם לא שימו לי מזכורות. חוץ מזה, יש לי גם סעיף שחרור בגובה של, לפי מה שאני מבין, בערך ב-160-180 אלף יורו. זה. מכבי חיפה... קודם כל דורש לראות סעיף שכזה, כן? כי זה משהו חדש עכשיו פלניץ' שלמה, משחקן שלא יכול לחזק את מכבי חיפה מיידית, אין לזה ערך, אין מה לדון בזה. בעוד חודש זה כבר יכול להיות מאוחר. לא, אף אחד לא מדבר על עוד חודש. לא, אתה אומר שיש דיון באופה בעוד חודש. ייקח סיכון, והשאלה מכבי חיפה מוכנה לקחת את הסיכון הזה. למה לקחת סיכון? איך תדאג מה יצא בדיון הזה, ואז מכבי חיפה תהיה חשופה לתביעות משפטיות? זה עניין מורכב מאוד, אם את שואל אותי אני לא רואה את זה קורה, אבל בסביבה שלא דווקא חושבים שזה יכול לקרות, גם היום היה דיווחים בסרביה שזה מתקרב, אני מבין מכבי חיפה שזה לא מתקרב, זה מורכב מאוד, יהיה קשה להביא אותו. גזרת הישראלים, תגיד לי, בכלל זה לא על הפרק? לא על הפרק. יש שחקן כמו קיאל, כמו חמד שאין לו חוזה, כמו טלב טוואטחה שמת לברוח מלודוגורץ אחרי שדן ביטון השאיר אותו שם לבד. לא חושבים על זה בכלל במכבי חיפה? כאילו אולי באמת למקום להיכנס לכל מיני סוגיות משפטיות עם כל מיני שחקנים זרים, שאתה לא יודע בכלל לעמוד על טבעם אם הם טובים או לא. כן. אני עם האנשים שדיברתי על מכבי חיפה ואמרתי להם, אוקיי, אתם אומרים שזרים קשה להביא.
אז למה באמת לא ללכת על הישראלים ושקיע הרבה כסף? אומרים, אין ישראלים בשוק. מה זה אין? הנה, קיאל הוא לא בשוק, טלב הוא לא בשוק, חמד הוא לא בשוק. חמד לא בשוק, חמד לא חוזר לארץ. אבל קיאל בהחלט בשוק, התורתך בשוק, בסיטואציה מסוימת, אם רוצים לשים כסף, ניר ביטון וחתם אל חמיד חזק בשוק. נו, אז למה להגיד ישראלים לא בשוק? לא, אני אומר, מה אומרים לי? שמה, אבל, לא, אבל ניסן, אתה צריך להבין שיש ישראלים אולי בשוק, אבל בסכומים שהישראלים האלה מרוויחים, יש לי... כן, אבל אני רוצה... אני חושב שאתה יכול להביא זרים ברמה הרבה יותר גבוהה. אני לא מסכים איתך, אני לא חושב. למה 400 או 500 אלף יורו לשלם לישראלי, אתה יודע איזה זר אתה יכול להביא? אני לא חושב ש... ב-600-700 אלף יורו? אני לא חושב שלא קיאל ולא טלב מדברים לא על 400 ולא על 500, לפי דעתי זה פחות. לא. אבל עוד פעם... קיאל מדבר על יותר. על יותר? כן. לגבי טלב, החוזה שלו בלודו גורץ, הוא נע בין 300-350 אלף יורו, שגם זה סכום לא מבוטל. וגם הוא יבוא גם בפחות מזה. מאיפה אתה יודע? יש לו חוזה. אני יודע. אוקיי. אני אומר לך, אם אני יודע, אז אני יודע. אני אומר לך שאני יודע, הוא יבוא גם בפחות מזה. אבל יש כרגע מגן שמאלי, אתה יודע, שהודיעו לו לפחות שהוא מבחינתם ממשיך העונה. מי זה? סן מנחם. מה זה קשור? אז אתה משאיל את יאב גורפינקל, ומי שטוב שישחק, סן או טלב. הודיעו לו שהוא מולחם להרכב? זאת אומרת, מה שיהיה הוא מולחם להרכב? כמו שזה נראה כרגע? אין דבר כזה בכדורגל, נחמני. זה לא העמדה שמחפשים. תראה, אבל לפעמים נופלת לך הזדמנות שלא חיפשת, אבל אתה משדרג עמדה שהיא טיפה בעייתית, ואתה מביא עוד שחקן מצוין שהוא יכול להיות שחקן הרכב, והשני שהוא פחות טוב יהיה מחליף, מה הבעיה? כאילו, מה זה לא מחפשים? אם נופל לך עכשיו מציאה, אז אתה לא לוקח? אני חושב שאני, למיטב הבנתי וידיעתי, השם של טלב טוואטחה היה על השולחן. זאת אומרת, הציעו להם אותו, בדקו את כל הסוגיה, יודעים בדיוק מה הסיטואציה סביב טלב טוואטחה. אני חושב שברגע שאין אפשרות להביא זרים איכותיים, לא צריך להתפשר ולהביא סתם ולהגיד, וואלה, הבנו. וזה מה שקורה פה. ודרך אגב, בניגוד לעונה שעברה, העונה טלב הרבה יותר, בוא נאמר, לא הייתי אומר רוצה, אבל מוכן לחזור לישראל מאשר בעונה שעברה. ברור, כי בעונה שעברה תשכחו שהוא עבד בפרנקפורט, חלק מהתקופה, ולהיות בבונדוס ליגה, ליגה גרמנית, זה לא להיות באיזה חור נידח כמו לודו גורץ, עם כל הכבוד, מלא יודע מישהו היה שם. זה נכון גם לבירם. גם לגבי בירם אתה אומר? הוא כרגע עדיין בברייטון אגב. אני אשאל אותך שאלה. לא בברייטון. אין לו חוזה. ראיתי אותו עושה שם אימון, אימונים. לא, הוא לא בברייטון, אין לו חוזה. הוא היה עכשיו, אני יודע, בחופשה משפחתית בצרפת, חזר ללונדון לפני יומיים. אני ראיתי אותו בסטורי, מעלה איזשהו אימון שהוא עושה בחוף הים שם. אני אשאל אותך שאלה, קיאל. הוא עדיין בברייטון עצמו, הוא לא בקבוצה. כן, הוא בברייטון. קיאל וטלב ובלם זר ברמה גבוהה. בלונדון יותר נכון, לא בברייטון. קיאל וטלב ובלם זר מקפיצים את מכבי חיפה קדימה במרוץ לאליפות? זו לא אותה קבוצה, בעיניי. עכשיו, אתה יודע מה? גם מנג'ק, עם כל כך חמים עליו, תביא אותו, רשחק בספרטה פראג בתור בלם, 14 משחקים בעונה האחרונה, וואלה, אחלה פתרון, תביא את מנג'ק, תביא את קיאל, ותביא את טלב. יש לך קשר אחורי, בלם, שהוא גם יכול לשחק קשר אחורי וגם לא, וגם אתה משדרג את העמדה של המגן השמאלי, שאני אומר לך, שבעונה שעברה, היה עקב אכילס מאוד מאוד גדול של מכבי חיפה, הרבה הרבה שערים על הצד שלו, יכול להיות שגם אתה יודע, זה ישדרג את מכבי חיפה בכיוון מקצועי אחר לגמרי. אני אגיד מילה אחת על זה, אפילו שאני חייב לרדת מהקו. מנג'ק, אחד הסיבות שרוצים להביא אותו, זה גם בגלל מה שאמרת. לא יודע, בוא לא נתווכח על הרמה יותר טוב ופחות טוב, אני חושב שאובן היה הרבה יותר טוב, אבל רוצים, ברק בחר רוצה להביא סוג של תואם אובן, שהוא יוכל לשנות מערכים תוך כדי משחק. אין בעיה, אין בעיה. לפתוח איתו שלושה בלמים, להעביר אותו, נחמני יודע את זה טוב מאוד, ובאר שבע זה עבד צויין, זה מה שמתכננים על מנג'ק. צריכים גם להבין עוד דבר אחד במכבי חיפה, בשביל לקחת רגע, בוא נשחרר את שלמה, שככה... תודה. עשה לנו זה, שלמה, תודה רבה. תודה, שלמה. נחמני. לקחת אליפות בקבוצת כדורגל, אתה צריך גם שחקנים שנגעו באליפות, שהיו שם ועשו את זה. בעבר תמיד במכבי חיפה, גם בעונה הזאת של 2009, שאלישע הגיע מנוער ולקח אליפות, אז היו שם שחקנים בסגל שטעמו וידעו מה זה אליפות, אם זה בנאדו, אם זה יניב קטן, היו שם את השחקנים האלו. היום במכבי חיפה, אף שחקן בסגל לא לקח אליפות, יש לך את חזיזה ואשכנזי שלקחו גביעים בבני יהודה, אבל זה לא אותו דבר. אף שחקן פה ממכבי חיפה לא היה קרוב לזה אפילו, זו קבוצה שבעשור האחרון כל הזמן התבוססה בתחתית. אז אני חושב שלהביא שחקן כמו קיאל, שזה גם שחקן שלקח פה אליפויות, שיחק בפרמייר ליג, עם הרבה הרבה ניסיון, יכול להעניק את הקבוצה, וטלב שגם עשה פה אליפויות. אני יכול להגיד לך משהו, אז... ניסן, לפי דעתי ולפי מה שאני רואה שקורה במכבי חיפה, כן. תשים לב איזה ניקוי שטח יש.
אני לא רוצה להגיד ניקוי עורבות, כי מכבי חיפה היא לא הייתה עורבה, או מקום כל כך גרוע שצריך לנקות את כולם. אבל ניקו את השטח, שים לב איזה קיצוץ מתמיד. קודם כל זה תהליך שקורה מהרגעה של מרקו, בעונה הראשונה שלו. אני חושב שזה התחיל עוד לפני. לא, לא, זה התחיל מהרגעה של מרקו, שהבין ישר את, ואני תמיד אמרתי, מאמן אינטליגנטי זה מאמן, אתה יודע מה הבעיה הכי גדולה בכלל בחיים? זה תמיד דיאגנוזה. אבל תשים לב שעכשיו יש קרקע הרבה יותר, בוא נאמר, בריאה, להביא את השחקנים שרוצה ברק בחר. אתה יודע, שאתה מגיע לרופא, ההבחנה היא יותר קשה מהטיפול, ושאתה מגיע למוסך היום, במיוחד בעידן המחשוב של המוסכים, ההבחנה היא הרבה יותר גדולה מה שזה לא, אתה יודע, פעם אם אני עם אוטו, זה הפיסטונה שלי, היום אתה לא, איך זה מחשוב, זה... שמאמן כדורגל מגיע לקבוצה והוא מבין מה הבעיות שלו, והוא פותר אותן, למשל השחרור של סנסברי, אני מעריך את ברק בחר, ששחרר אותו למרות שאין לו מחליף, כי הוא מבין שהוא לא יכול לעזור לו. סתם להשאיר אותו על הספסל, סנסבורי במצב מנטלי ירוד, הוא מבין שהוא נכשל פה. כל הכבוד לבחר ששחרר לפני שהביא. ההתמודדות עם המציאות ולהבין מה הבעיות שלך היא יותר חשובות מאשר להביא את השחקנים. תגיד לי את מי שחררת, ואז אני יודע אם עברת. כרגע, כמו שזה מסתמן, מכבי חיפה תפתח עם הסגל הנוכחי את המחזור הראשון. אין בעיה. מענייני קורונה, שחקנים זרים שהנחתו וכו'. אבל בוא נצרף עכשיו לשיח את יניב טוחמן, וואלה ספורט, אהלן יניב, מה קורה? אהלן חברים, צהריים טובים. צהריים מצוינים. טוחי, אתה מסקר את מכבי תל אביב, הערב היא תשחק מול ריגה במוקדמות ליגת האלופות, אתמול אתם זכיתם למה שאנחנו ככה כבר משתוקקים לו, מסיבת עיתונאים עם מאמן הקבוצה. כן, מסתבר ש... מה שטוב לאירופה, או כשמגיעות הוראות מאירופה, אז גם משרד הבריאות וגרוטו מיישרים קו. כי הרי את אותם סיבת עיתונאים שעשינו אתמול בבלומפילד, אפשר היה למשל לעשות לפני אלוף האלופים נגד הפועל באר שבע בבלומפילד. נכון. לא השתנה שום דבר בתחלואה לצערנו. תל אביב לא הפכה להיות... עיר אדומה או ירוקה בשבוע האחרון, וגם בלומפילד לא הפך להיות מוקד של קורונה. אז אתה יודע, כשמגיעות הוראות מוופא, וכשמדברים על זה שישראל כמדינה צריכה, אתה יודע, לא לבדל את עצמה, כי אנחנו הרי לא רוצים את זה. ברגע שאנחנו נגיד בוופא שאנחנו לא יכולים לארח משחקים, אז אנחנו יורים לעצמנו ברגל. אז אירוח משחק כולל גם מסיבת עיתונאים, והיינו אתמול באולם בבלומפילד, שהוא בערך מקביל לאולם בסמי אופר, מבחינת הגודל. צלמים עמדו מאחור, עם מסכות, עם מרחק של מטר או שניים, לא יודע, לא הסתכלתי בין מצלמה למצלמה. אנחנו היינו 5-6 עיתונאים, ישבנו בשורות נפרדות, במרחקים. תומר לוי, ידידנו, ישב מאחוריי, אני מקווה שהכל בסדר איתו, שלא... שלא נשף עליי משהו, אני אומר כמובן בצחוק. לא, ברור, אבל זה רק מראה טוחי וניסן וכל המאזינים שלנו ששומעים אותנו, שאפשר לקיים מסיבות עיתונאים, ואפשר לשמוע לא רק את מאמן מכבי תל אביב אתמול את דוניס, אפשר לשמוע גם את ברק בחר וגם את חיים סילבס. השאלה היא נחמני, אם לא הייתה מסיבת עיתונאים, לא היה אירופה אם היית שומע את דוניס. אני לא בטוח, זה מחויב על פי אירופה. אז אולי מישהו כאן בישראל צריך לחייב את הקבוצות לקיים מסיבות עיתונאים כמו שצריך. אני יכול להגיד לכם שביום שישי בבוקר, ליאב, אני קמתי, זה היה אחרי המשחק השני של מכבי תל אביב נגד באר שבע באלוף האלופים, המשחק שהיה בבלומפילד, קמתי בבוקר וזה מה שהעסיק אותי מול המינלת, ואני חושב שכן דברים זזו, כי לפחות עוד כלי תקשורת אחד הביע תרומת מאוד גדולה על זה שלמעשה רק הזכיין, ערוץ הספורט ששידר את המשחק השני באלוף האלופים, קיבל רעיונות אחרי משחק. אין שום סיבה, אני אתן לך עוד תרחיש מאוד פשוט. היום אנחנו בלי קהל, אנחנו יכולים גם לצאת, אם רוצים, אחרי המשחק מהשער של התקשורת, ולעבור, אם אני עכשיו מדבר על בלומפילד, לעבור לשער 4-5 בבלומפילד, או 10-11, לעמוד שם 4-5-6 עיתונאים, כי אין ביקוש למעבר לזה, לעמוד בטריבונה, ולמטה יעמוד דוניס, או במקרה שלכם ברק בחר. אני מדבר כמובן על האוויר הפתוח, כי הרי כל הזמן עושים לנו את ההבדל בין חדר סגור לאוויר הפתוח. אז א', הנה, אתמול היינו בחדר סגור, אבל אם רוצים באוויר הפתוח, אין עכשיו גשם, אפשר לעמוד גם באצטדיון, אנחנו נעמוד ביציע,
והמאמן יעמוד או השחקן יעמוד על הדשא. אפשר, עם רצון טוב, לפתור כל דבר. מסכים איתך. מה הסיכוי שמכבי תל אביב תעשה השנה את מה שאיביץ' לא עשה במשך שנתיים, ותעלה לשלב בתים בליגה האירופית? קודם כל אני חייב לומר לך שממש ברגע זה, ואתה דיברת איתי לפני שהתחילה התוכנית, סיפרתי לך שאני באוטו עם הבן שלי לדעתי, אוקיי. הוא הרגע אמר לי שבווינר יש פרש של יחס, כן, אני לא, בדרך כלל לא מתעסק עם זה, אז אני אפילו לא יודע קוראים לזה, אבל יש יחס של 1-7 לריגה, זאת אומרת, הווינר ויש המומחים שבדרך כלל יודעים את הדברים, הם נותנים לך מה שנקרא על כל, או התחילו את היום בזה שנתנו לך על כל שקל, 7 שקלים אם ריגה תנצח ללא הערכה. מכבי תעבור אותם בקלות, השאלה מה יהיה הלאה. לא, אני לא בטוח, ליאב, אנחנו מדברים על קבוצה, ובאמת, אתה יודע, אל תחשוב לרגע שאני עוד הפעם, אתה יודע, באיזשהו מקום לוקח את להיות על הסייף סטייד. עברנו שנה שעברה את הדברים עם קלוז' ואחר כך עם סודובה. זה לא פשוט, מגיעה לפה קבוצה, אתה יודע, יכול להיות שבלילה אתה תסמס לי ותגיד לי אחרי 3-0 של מכבי, על מה דיברת. אבל אנחנו לא מכירים את ריגה, זו קבוצה עם הרבה שחקנים זרים, זו קבוצה שכבר משחקת 14 משחקים, היא רצה, אתה לא יכול להשוות את ההכנה שלה להכנה של מכבי תל אביב, אין שום משמעות למשחק ביתי, נכון שכן, אתה יודע, קצת, בעיקר זה שאתה לא צריך לעבור, אתה יודע, את הדרך הזאת של הטוס לחול, וזה, זה תמיד מעיק, והם הגיעו אגב אתמול, הם הגיעו רק לפני 24 שעות, הם לא נחו, ישר נסו לעשות את האימון בבלומפילד, אני מניח שהיום הם ישנו טוב, יש להם את כל היום לנוח, אני לא פוסל בכלל, אפשרות של הפתעה, ראינו את זה לפני שנה נגד סודובה, לדעתי סודובה, קבוצה פחות טובה מליטה, פחות טובה מריגה, סודובה מליטה, פחות טובה מאפס ריגה, ועובדה שמכבי תל אביב הודחה גם מולם. לכן, אתה יודע, לא צריך לבוא יעירים וזכוכים, בטח, בטח, כשמכבי תל אביב, אתה יודע, עברה את מה שעברה הקיץ. בלם מצוין, תסכימו איתי, ז'איר המדור עזב, לא הגיע לו תחליף. כן, ג'רלדש מגן ימני מצוין, עזב, לא הגיע לו תחליף, עם כל הכבוד לבן ביטון. עובדה שקנביל אמור לפתוח, זאת אומרת שג'רלדש, אגב, תוכמן, זה דז'ה וו לעונה שעברה, גם את העונה שעברה באירופה, מכבי תל אביב לא פתחה עם רביעת ההגנה הזאת, לא שיחק שם לא ג'רלדש, לא עמדור ולא סבורית, ואני חושב שבגלל... לא, לדעתי לא שיחק שם טיבי ולא שיחק שם סבורית. אם הוא אומר הוא יודע. אני כמעט בטוח שגם עמדור לא, אבל תבדוק. אם הוא אומר טוחי הוא... וזו אחת הסיבות שמכבי תל אביב לא עברה באירופה, בגלל הרביעת ההגנה שלו את הזה. קודם כל מכבי תל אביב התעסקה באמת במסע ומתן מתיש ומיותר עם איתן טיבי, שבסוף ראית איך הוא בא לעונה הזאת והיה מצוין, אולי מהשחקנים הבולטים שהיו העונה. סבורית לדעתי היה פצוע. נכון. ג'רלדש עוד לא היה. ההכנה לא טובה. ההכנה לא טובה לאירופה, ואני לא מדבר כבר על אצילי ומיכה, שעדיין לא הבאת להם. לא, אני חושב שהפערים בין מכבי תל אביב למכבי חיפה ברמת הסגל הצטמצמו, גם אם מכבי חיפה לא תביא רכש, הם הצטמצמו משמעותית, כי מכבי חיפה שמרה על הבסיס שלה. נכון, אבל אתה צריך להזכיר שהבסיס של מכבי חיפה הספיק ל-12 או 13 נקודות הפרש, שזה לא מספיק, והיית צריכים להשתדרג בשביל לצמצם את הפער הזה כי 10 או 12, אתה מכיר איזה שחקנים פה עזבו. פעם אליפויות היו מוכרות על נקודה 2, היום אתה מכריע אותם על 4-5 משחקים הפרש, זה לא עניין של מה בכך. דוחי, אתה מסכים שהפערים באמת הצטמצמו? תראה, אני אגיד לכם משפט שאמרו לי במכבי תל אביב שחקנים ביום שהם זכו באליפות. והמשפט היה, מכבי חיפה תצטרך להיות יותר טובה ממה שהיא הייתה בעונה החולפת כדי לקחת מאיתנו את האליפות. עכשיו צריך לחשוב טוב על הדברים. זאת אומרת שמבחינת שחקני מכבי תל אביב, עוד פעם אני אומר שסיימו את העונה, זה לא בנקודת הזמן הזאת, כי אני אגיד לך את ההבדל. כשמכבי תל אביב סיימה את העונה החולפת, כן, כאלופה, זה היה לא מזמן, היא לא חשבה שהיא תהיה בשלב כזה בלי בלם זר, בלי כיוון לחלוט זר, לא ידעו שיצילי ומיכה יעזבו, אתה יודע, עכשיו אנחנו יודעים את זה מהשבועות האחרונים, אבל המשפט שהם אמרו זה היה, מכבי חיפה צריך להיות יותר טובה מהעונה החולפת, ותסכימו איתי שהעונה החולפת הייתה עונה יחסית טובה, למעט הפלאוף, הפלאוף חיפה התרסקה, אבל עד שנכנסנו לפלאוף,
סך הכל מכבי חיפה 26 מחזורים, הייתה קרובה למכבי תל אביב. אני חושב שאם המשפט הזה של תוכי, הוא משפט חזק מאוד, שבמכבי תל אביב לדבריו אומרים, שאם מכבי חיפה רוצה לקחת העונה אליפות, היא צריכה להיות טובה יותר מהעונה שעברה, וזה אחרי שעזבו את מכבי תל אביב, כמות גדולה של שחקנים משמעותיים. לפני שעזבו השחקנים, הוא אמר את זה בסוף העונה, אז עזבו כמה שחקנים, אבל אסור לשכוח שגם הגיעו. דן ביטון הגיע למשבצת של דור מיכה, וטל בן חיים על המשבצת של הצילי. הפערים לא כאלו גדולים בין השחקנים האלו. כן, אבל אתה צריך, נכון, ניסן, אבל אתה צריך לזכור עוד כמה דברים. אחד, דן גלזר ויונתן כהן. נכון. מה יהיה איתם מאוד ישפיע על מה שיהיה עם מכבי תל אביב, בעיקר אגב גלזר. נכון. מבחינתי גלזר שחקן מפתח. תוכי, תוכי חבר, קח טיפ ממני, אל תופתע, אל תופתע עם דן גלזר עם אחר. אל תופתע. לא, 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 אני לא אופתע בכלל. אני רק אומר שמבחינתי, העבדה של גלזר היא יותר משמעותית מהעבדה של יונתן כהן. זאת אומרת שהיום, אם אתה רוצה להבטיח את האליפות מבחינתך, תוותר על יונתן כהן, תשאיר את דן גלזר. כי ניסן אמר נכון, מכבי מקבל את טל בן חיים רעב. מכבי תל אביב. אתה מדבר ברדיו כן. חיפה, פה מכבי זה מכבי חיפה. אנחנו לא מכירים משהו אחר. מצטער. היות והרבה באזור חיפה מכירים את השורשים שלי, אז זה בסדר, אתה... אני מכיר. נקל עליך, תגיד תל אביב, נקל עליך. גם אני פעם הייתי אומר מכבי ומתכוון לחיפה, פעם, עד 2003. 17 שנים זה כבר לא שם, אבל אני אומר... כוחו של הרגל. מבחינת מכבי תל אביב, מבחינת מכבי תל אביב, אם יונתן כהן עם אחר, אז יש לך גם את טל בן חיים, יש לך גם את דן ביטון שיכול לשחק, לא בעדיפות גדולה, אבל יכול נכון. לשחק בכנף. ויש לך את אילון אלמוג במה שנקרא בעונה כבר, שהוא אמור לתת כבר יותר. זאת אומרת, ליונתן כהן, שהוא באמת שחקן מצוין, יש תחליפים. לדן גלזר כשש, אני מתכוון. אין תחליף, אחורי אמיתי, אין תחליף. והנה אנחנו שוב מגיעים לשש. נכון, זו עמדה הכי בעייתית בכדורגל העולמי. זו עמדה בעייתית, אבל תוכי, הפרסומות כבר לוחצות לנו פה, דופקות לנו על החלון. אני רוצה להגיד לך תודה רבה על הדברים האלה. אולי נתראה בערב, לך תדע. תוכי, תודה רבה, גבר. תודה לכם, ביי ביי. עכשיו, איזה קיץ שווה בקריון. ניסן, אני יודע שאם אביבית לא בבית, איפה הכי קרוב אליך מרכז הקניות שלה? קריון, מה זאת אומרת? אם אביבית לא בבית, היא בקריון, זה בטוח, ואני חושב שלא רק היא, עוד רבים וטובים. אז זה הזמן לספר לך, ניסן, ולמאזינים שלנו, שהשבוע הקריון מחלק למאזינים שוברים לארוחה במסעדות הקריון, 100 שקלים בכל שעה, וכדי שזה יקרה, אחד או אחת מכם צריכים לשלוח לנו בהודעת וואטסאפ ל-0526-250-250 את המילה הקריון. לאחד מכם או מכן אנחנו נתקשר בסוף השעה, ואם תענו את המשפט הבא, אם אני לא בבית, אני בקריון, אתם תזכו ב-100 שקלים שעובר לארוחה מתנת הקריון, אחת ממסעדות הקריון. אז זה הזמן שלכם לשלוח לנו את ההודעה הזו. בינתיים, פרסומות. עכשיו ברדיו חיפה, ספורט בשתיים, תוכנית הספורט של רדיו חיפה. חשבתם שהמשפחה שלכם משוגעת? תשמע, אני רוצה להגיד לך שהייתה מה זה תוכנית כיפית היום. לא נכון. חיי, חוץ מזה שכל שנייה קמת והלכת, וקמת וחזרת וקמת ובאת, ותגיד, איך, מה זה העוצמה הזאת? מאיפה הכוחות? אני מבינה אחר כך למה אין לך כוח לתת עבודה בבית. יבן, תימד. אין לו כוח. תקשיב, הוא מגיע הביתה, אני מתחבקת. תקשיב, הבן אדם, אולי החודש, אולי פעמיים. מה היה? מה היה? זה לא הגיוני. אנחנו ברדיו, די כבר. אנחנו ברדיו, אני אספר לכולם. עכשיו אני עומד לך עכשיו, שבוע וחצי, אני לא דבר איתך. יש סיקס. מאיה וג'ובאני, עם מאיה וג'ובאני רוסו, כל יום ב-4, רק ברדיו חיפה. מאיה וג'ובאני. בדג'ט קרייזי סייל, ימי מחירות מטורפים, עד 50% הנחה ועד 3 שנים אחריות. לדוגמה, טויוטה קורולה מ-55,300 שקלים. אל תחמיצו, בדג'ט מחירת רכב, כוכבית 2200, כפוף לתנאי המבצע.
לעצב את הבית עם נגב? זה קלאסי. עכשיו בנגב, דאבל דיזיין קלאסיק. גם חבילה יוקרתית לעיצוב הבית ב-8,499 שקלים. וגם 12 תשלומים. מקלף 55, צ'ק פוסט חדש. נגב, כוכבית 2855. לקוחות טויוטה בחיפה והסביבה, אל תבואו אלינו. כי אנחנו נגיע עד אליכם וניקח את הרכב מביתכם לטיפול תקופתי אצלנו באמין מוטור, סוכנות מורשת טויוטה נשר חיפה. אנחנו מודעים לתקופה ומציעים שירות שינוע במחיר סמלי ונוח. לתאום 072-277-0000. אמין מוטור, סוכנות מורשת טויוטה עד לבית שלכם. הזדמנות אחרונה בתמנון. מבחר פריטים 2 ב-15 שקלים, ומבחר סמלות החל ב-15 שקלים בלבד. כבר לא צריך לטוס לחול. תמנון. הרגע שהיא אמרה לך כן. הרגע שהבן שלך התגייס. הרגע שהנכדה שלך נולדה. הרגע שעמדת מול המראה וראית שוב חיוך מלא שיניים חדשות. אנחנו מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, ואנחנו גאים להיות שותפים לאלפי רגעים משני חיים. עצור לרגע, קבל החלטה ונחזיר גם לך את החיוך לחיים. 1-800-302-301, דוקטור בלן. פלוס, הדור הבא של ארונות ההזזה. פלוס. החופש הגדול מתחיל עכשיו. זה הזמן לחוויות משפחתיות בנופי המדבר או בערים, ובמחיר מדהים. סוברו פורסטר וסוברו אקסבי מ-129,990 שקלים. כוכבית 6263. סוברו, SUV אמיתי, זה 4x4. כפוף לתקנון. משחקים אדירים שחבל על הזמן, כל שער בצבע, כל פס פה זה פאן. אז גש מלא ווינר לו בתחנה, תרגיש את הריגוש, חבל לצאת בה. איך יצאת בה? רגעי הכרעה בווינר. ליון נגד ביירן מינכן בחצי גמר ליגת האלופות, ומכבי תל אביב נגד ריגה במוקדמות ליגת האלופות. ייכנס לתחנה, לאתר או לנייד, ותוכל להרוויח. אם לא תשלח, איך תיקח? הזדמנות אחרונה בתמנון. מבחר פריטים 2 ב-15 שקלים, ומבחר סמלות החל ב-15 שקלים בלבד. כבר לא צריך לטוס לחול. תמנון. קלאץ' ברקס, קלאץ' ברקס. לא נמאס, פיה דוקאט אוטומטי. סוף סוף חזר למלאי. עם תיבת 9 הילוכים אוטומטית ובהספקה מיידית. כדאי למהר, לפני ששוב ייגמר. כוכבית 9333. עכשיו ברדיו חיפה, ספורט בשתיים, תוכנית הספורט של רדיו חיפה. ניסה, נהנית אתמול מההופעה של פריס סן ג'רמן? וואו, וואו, וואו. 3-0, קלים, כמו שאתה אוהב. שני הגאוני כדורגל, באמת, אחד שיש לו טכניקה ברמה הכי גבוהה שקיימת, זה נאמר, באמת, שאי אפשר להוציא לו כדור מהרגל, והשני שזה פשוט סופה, לא יודע איך להגדיר את זה, קיליאן אמבפה, זה שחקן, כל ביותר, זה שחקן שמגיל 15-16 הוא מסומן, ולקח מונדיאל בגיל 17, אני לא יודע בן כמה היה שצרפת זכתה במונדיאל. אז בוא נשאל את דור הופמן, הוא יעזור לנו. אבל באמת, המהירות שלו, זה משהו שאני לא זוכר, אני לא זוכר שחקן במהירות כזאת. דור הופמן, ישראל היום, הפודיום, או איך שאני אוהב לקרוא לך, דוקטור הופמן, מה קורה? בסדר גמור, בוא נשום מילה על דימריה, אני מבין. אתה יודע, דימריה הוא שחקן, הוא שחקן, יש לו רגישות לארגנטינאים, שחקן, שחקן, שחקן נהדר, באמת, גם כן עם כישרון וטכניקה, אבל עם כל הכבוד, זה לא נאמר וזה לא אמבפה. אבל אני חושב שזו הבעיה אולי הגדולה של דימריה, שאנשים לא מעריכים אותו מספיק, כל מיני ציבות, אבל הוא הוכיח כל כך הרבה פעמים לאורך הקריירה שבמשחקים האלה, הגדולים, החשובים בקבוצה, אני לא מדבר בנבחרת עכשיו, אפשר לקחת אותו בחשבון. ברור. ונתן אתמול תצוגה נדירה, ואני חושב שבכלל, הכוח הכי גדול כרגע של פריס סן ז'רמן, והכוח האנושי שלו, זאת אומרת, השחקנים האלה, הכוכבים האלה, הם יכולים לנצח משחקים כמעט לבד, ועשו את זה גם מול אטלנטה, עכשיו גם מול לייפציג, ויהיה מעניין לראות אותם, עם כל הכבוד לליון, מול ביירן מינכן. אתה ראית במשחק שהיה לפריש, מי זה היה שהיא עד דקה 60 בטלנטה, שלה בפיגור 1-0, כל עוד אמבפה לא היה במגרש, היה מאוד מאוד קשה לפריז לייצר מצבים. עכשיו, מה קורה? ברגע שיש למאמן כאב ראש לשמור על אמבפה, זה רק דאבל, זה צמד שחקנים שצריכים לשמור עליו, אבל נאמר גם כן. זה גם לא תמיד עוזר. אז מה שקורה,
השמיכה קצרה של המאמן, ואין לו כל כך הרבה שחקני הגנה, ואז שחקנים כמו דימריה ואחרים שמגיעים מקו שני, נשארים יותר פנויים בשביל, לא שהוא לא שחקן טוב, שחקן נהדר, אבל אני אומר לך שאני שחקן כמו אמבפה, אני לא ראיתי, לפי דעתי, אתה יודע, הרבה אומרים מסי, מסי, אני חושב שהוא יהיה הרבה יותר גדול ממנו. בוא, אני אומר סבלנות, לך, לא סבלנות, סבלנות. אני אומר לך, שקודם כל, יש לו תארים שלמסי לא היה בגיל שלו, וגם מסי לא יהיה לו. מה? על מה אתה מדבר? תראה בין כמה היה מסי. אני אומר לך... וכמה היום אמבפה... אני אומר לך שקודם כל מונדיאל אין לו. 20. כן, השחקן כבר יש לו מונדיאל. יש לו כל עוד כמה פעמים כבר את אליפות צרפת. אני מאמין שיכול להיות שגם עכשיו תהיה לו גם את אליפות אירופה. תשמע, זה מטורף. זה שחקן מטורף. יריב קרמלי שלנו משתגע פה מעבר ל... שלמה? מעבר לסגוגית. כן. אתה לא יכול להגיד על מסי דברים כל עוד הוא יושב פה בעמדה של הדיגיטל. כל, גם בעיניי, גם מסי לא, הוא גם לא גדול בכל הזמנים. וגם לא כל עוד אורופמן בקו הטלפון, נכון? אני טועה או לא? אני מבין את ההתלהבות, אבל הזיכרון הקצר של אנשים זה משהו מדהים בעיניי, כן? אין לי... מה שמסי יצא, כן. כרגע אמבפה לא עשה חצי גרף, כן? אני אמרתי... אבל בסדר. שזה עתידית, לא היום, עתידית, אבל אם אתה משווה אותו בגיל 20 או לא בגיל 20. כן. היו הרבה שחקנים שעתידית היו אמורים להיות. על מסי, היופי, שאתה לא מדבר עתידית, אתה מדבר בלשון עבר כבר, בן אדם אל שם. תראה, אני אי אפשר לגמד... 15 שנה, 15 שנה הכי טוב בעולם, 15 שנה. אני לא בטוח שהוא הכי טוב בעולם, אבל בסדר, אוקיי, זה עניין של... ניסן, אתה מדבר על מסי. אני חושב שרונלדו יותר טוב ממנו, אבל בסדר, אוקיי, זה עניין של טעם. זה עניין של השקפה. אני מעריך מאוד את אמבפה, אבל אין טעם בכלל להגיד את המשפטים האלה כדי לגמד את מסי. חלילה, מי אמר לגמד את מסי? קודם כל, תקשיבו. אמרת, הוא יהיה הרבה יותר טוב ממסי. קודם כל, מסי שיחק בקבוצת הכדורגל הכי טובה בעולם. על זה אין ויכוח. ואמבפה משחק במכבי שנייה, שנייה, קבוצה. מסליחה? זה קל לשחק בקבוצה הכי טובה. לא, לא, לא קל, לא קל, לא קל. אבל אם אתם כבר רוצים ללכת על שחקן שהוא היה מעל הכדורגל, רגע, אני חייב לעצור אותך. אתה יושב פה כל הזמן, ואומר שלשחק במכבי חיפה, זה נורא קשה מאשר לשחק בקבוצות אחרות, כי פה הלחץ הוא יותר גדול. אז בברצלונה... מרדונה לקח את אליפות איטליה עם דייגים. אני אומר לך שחוץ מקרקע שהיה איתו ביחד בנפולי, אתה לא יכול למנות לי אפילו שחקן אחד ששחק איתו שם. לקחת אליפות איטליה, שהליגה האיטלקית הייתה אז הליגה הטובה בעולם, לא כמו היום. ניסן, איך זה קשור להישגים של מסי כשחקן, כדורגלן 15 שנה? לקח את המונדיאל על הגב לבדו, גם עם חוטבי עצים, עם בוריצ'אגה. תראה, זה מסוג הוויכוחים שלא נגיע. ואם הגרמנים לא מוציאים אותו מהמונדיאל, הוא לוקח עוד אחד אחרי זה. ניסן, זה מסוג הוויכוחים. מסי שחקן ענק, אבל לא הגדול ביותר שהיה פה. זו דעתי. אני חושב, סליחה שאני אומר, מי אמרת השחקן הכי גדול? בכל הזמנים? כן, מרדונה, בייפר. מרדונה דרך. אז אני אלך איתך. אני גם מסכים. בייפר. אז אתה ודור מסכימים. אוקיי. אני חושב שאולי כבן אדם... אתה אולי לא ראית את מרדונה, היית ילד, אני לא יודע מה. אני ראיתי את הסוף של מרדונה. אז אני אומר לך, קודם כל מרדונה עם כל... אז אני חושב שכבן אדם... עם כל הסמים שהיה לו גם בגוף, אתה יודע, הוא גם הספורטאי. כבן אדם אתה צודק, מרדונה אולי הכי גדול. מה זה כבן אדם? מסי לא אנושי. די, תפסיק, נעבור לנושא. שמעתי את הקלישאות האלו, די. נעבור לנושא הבא, אני חייב לעבור עליו. אוקיי, בסדר. זה דיון שאנחנו יכולים לדון עליו שעות. דור, אני חייב לשאול אותך לגבי הגמר. שמו כבר את ביירן מינכן שם עוד לפני שהתחיל בכלל המשחק מול ליון. מנצ'סטר סיטי עשו לה בדיוק את אותו דבר. כן, אבל מצד שני, אני חושב שמנצ'סטר סיטי היה לה עונה... רגעים שהבנת שזה לא הקבוצה הכי טובה שהייתה בטח בעידן של גוארדיולה, היו לה הרבה מאוד בעיות בהגנה, בעיות מנטליות, לא הצליחו לחזור מפיגור הרבה פעמים, וליון הצליחה לנצל כל נקודת תורפה שיש לסיטי ויש לא מעט. לביירן לעומת זאת אני לא חושב שיש נקודות תורפה. אתה מסתכל על הקבוצה הזו, לאורך העונה, בטח בישורת האחרונה, גם בליגת האלופות, בטח מול ברצלונה, זו קבוצה שנראית מושלמת, מהרבה מאוד בחינות. ליון תשתגר כמו שהיא עשתה גם מול יובנטוס, גם מול מנצ'סטר סיטי, אבל זה משחק שהוא כל כך תלוי בביירן מינכן, שכדי שליון תהיה בגמר, היא באמת צריכה לעשות את כל הפשלות האפשריות. ואני לא רואה את זה קורה. אז אתה רואה גמר, פריס סן ג'רמן, ביירן מינכן, שהן לדעתך כרגע הקבוצות הטובות באירופה? כן, אני חושב שכן. תשמע, היה פה הרבה מזל, או הסיטואציה הטיבה עם פריס סן ג'רמן, זאת אומרת, היא לא שיחקה הרבה מאוד זמן, היא יכולה הייתה להתכונן למשחקים האלה, קיבלה בהגרלה שתי קבוצות שזה היה הופעת תחורה שלהם במעמד, אז בקטע הזה היה לה מזל. ביירן מינכן לעומת זו, אני חושב שלא היה ספק בכלל שהיא ראויה להיות כאן בגמר. מה שאנסי פליק עשה עם הקבוצה, שאנשים אולי שוכחים, אבל התחילה את העונה גרוע, החליפה מאמן בחודש נובמבר. נכון, נכון. ולמרות זאת, היא היום הקבוצה הכי שלמה והכי טובה, עם הרבה מאוד
שינויים קטנים שהוא עשה, בין אם זה להעביר את הלבה להיות בלם, או לתת לאלפונסו דייביס את הבמה, גורצקה במרכז המגרש, בכלל, לבנדובסקי ומולר, זה משהו מטורף. היא מגיעה הכי טוב מבחינה קבוצתית, אבל לפריס סן ז'רמן, אם היא תגיע לגמר, כן, אני אומר את זה בהנחה שהיא תגיע, וזה יהיה על הנייר, קרב בין קבוצה מאוד מאוד שלמה, לבין קבוצה שיש לה שחקנים מאוד מאוד טובים מבחינה אישית. קרב מעניין יכול להיות. דוקטור הופמן, בשבילי, ישראל היום, הפודיום, אני אמשיך להאזין לך ולקרוא אותך בכל מדיה אפשרית, גילוי נאות, אנחנו עובדים באותה מערכת, אז חייב להגיד גם את זה לקראת סיום. תודה רבה על הדברים האלה, ותדע לך שיניב קטן לא פעם רוצה אותך כאן אצלו, אז כך תרשום את זה לפניך. יאללה, לשבוע הבא תרשום את זה. חיפה זה בלב, אתה יודע את זה, חיפה זה בלב. אני יודע, אחי, אני יודע. תודה רבה, דוקטור. ביי ביי. עכשיו, ניסן, עם הנושא שדיברנו עליו בתחילת התוכנית, ולא כל כך הבנו איך בדיוק קרה הדבר כזה, שהפועל חיפה בכדורסל מקבלת הודעה שהיא כבר בליגת העל, מחתימה 7 שחקנים, בונה תקציב, ספונסרים, ופתאום היא מגלה... מה זה מקבלת הודעה? יש תקנון, איך קובעים בהתחלת העונה מי עולה, אז היא לא צריכה לקבל הודעה. אבל היה קורונה, סגרו את הליגה. אוקיי. רון פלדה עם סמנכ"ל הקבוצה, אהלן, צהריים טובים. מנכ"ל הקבוצה. מנכ"ל הקבוצה. הייתי בכדורגל. צודק, מחילה, ועוד אני נפלתי בזה. אתה מבין? רון. כן. מה, איפה הדברים עומדים כרגע? האם כבר הגשתם מכתב לבית המשפט? ומה אפשר לעשות בכלל כדי לשנות את ההחלטה, באמת, אני אומר, מוזרה מאוד של מנהלת הליגה? אתה עדין, אני שם לב, לא מתאים לך, ליאב. תגיד אתה. קודם כל אני אגיד לך משהו, אתה שומע אותי רגוע, נכון? נכון. יפה. אני אומר לך דבר מאוד פשוט, שיהיה ברור לכולם, הפועל ביקיו לייזר חיפה, בעונה הקרובה, תשחק בליגת העל. עכשיו, יש את כל העניינים של המאבקים הפוליטיים והכוחניות של מנהלת ליגת העל, ומול איגוד הכדורסל, אבל אני רוצה להזכיר לך ולמאזינים היקרים שלך, שהרגולטור של הכדורסל בישראל זה איגוד הכדורסל, על פי וישק דבר, וההחלטה כבר התקבלה ששתי עולות יהיו השנה לליגת העל, וזה אנחנו ובני הרצליה. וזהו, ועכשיו יש כל מיני מאבקים על נושא של כספים. רגע, רון, אז עכשיו מה רוצים לעשות בעצם? להשאיר קבוצה אחרת בליגת העל מהעונה שעברה במקומכם, או פשוט להקטין את הליגה בקבוצה? לא, כרגע, קודם כל, מה שמנהלת ליגת העל רוצה זה להתערב בכמות ה... קודם כל, לקבל יותר כסף מאיגוד הכדורסל, סוג של פיצוי על כך שהשנה היו 13 קבוצות, שברור לך שהטוטו מתקצב את המנהלת, יש הסכמים, ואז פתאום באה קבוצה נוספת, והוא גם מתחלקת עם יותר קבוצות, אז... 13 זה לא זוגי, איך מחלקים את זה? אתה יודע מה? רון, אתמול בלילה פרסמו את שיבוצי גביע ווינר, איפה הפועל חיפה שם? אז אתמול בבוקר, לפני ההודעה, אנחנו היינו משובצים בגביע ווינר, אבל זה חלק מכל ההתנהלות המבישה והכוחנית של שמואל פרנקל, יושב ראש המנהלת, שאני אומר לך, אנחנו נהיה בליגת העל, אנחנו נהיה גם בהנהלת המנהלת, ואנחנו נשב שם. אני אומר שאנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד אשר הבן אדם ההזוי הזה לא יהיה שם. עכשיו, יכול להיות שכרגע נכון לעכשיו הוא מקבל תמיכה מראשי הליגות, מראשי קבוצות שדי רוצות כספים, ואפשר להבין אותם, אבל בשורה התחתונה, כשאנחנו נהיה שם, אנחנו נדאג להשמיע את קולנו יום-יום, וטוב מאוד. ניסן, אתמול בבוקר שובצה הפועל חיפה במשחקי גביע ווינר, בערב היא הייתה בחוץ. אני לא מבין, אבל למי יש כוח להחליט דבר כזה על דעת? זאת אומרת, זה לא הגיוני, אני ממשיל את זה לכדורגל, זה לא יכול לעבור דבר כזה, אין היגיון בזה. זה לא יכול להיות. זה קצת שונה בין הכדורגל לבין הכדורסל, כי בכדורגל, ההתאחדות הכדורגל נתנה את המנדט באופן מלא למנהלת הליגה. הליגות הראשונות. פה... האיגוד מפקח עדיין, האיגוד הוא זה ששולט, זה קבוצות, עדיין הוא שולט במנהלת, הוא גם מתקצב אותם, הוא מעביר כסף לשם, וכל מיני החלטות כאלה ואחרות חייבות לעשות ביחד עם הנהלת איגוד הכדורסל. אם הפועל חיפה, כמה קבוצות אמורות להיות בליגת העל בעונה הבאה? 13. אז מה זה, איך עושים את זה? אבל מה, אחת נשארת חופשה תמיד? אשדוד ירדה ליגה, כן. ועולות שתי קבוצות. אוקיי. זה סוגר את העניין הזה. אבל 13 זה לא זוגי, אז איך מחלקים את זה במחזור? כאילו אחת נשארת תמיד בחופשית? כן. זה כן, גם כן. אבסורד. זה גם אבסורד. מסכים איתך, אבל אתה יודע מה, אם זה האבסורד היחיד שהיה אמור להיות בעונה הקרובה, אז אפשר כולם היו חיים עם זה בשלום.
הבעיה שיש כל כך הרבה אבסורדים שם שם. אולי בגלל זה עשו את זה, רוצים שיהיה 12 ואז לחלק לשישה משחקים ושלום בית. זה לא יכול לקרות, לא יכולים לעשות. אז או שיגדילו את זה בעוד אחת ויהיה 14 וסבבה. אנחנו בעוד פחות מחודש וחצי אמורים כבר להתחיל את כל המשחקים, זה הווינר ואת הליגה. אני מסכים איתו לבדבר לך. יש פה בעייתיות, יש פה בעייתיות של מוסר כפול. יש פה ראשי קבוצות שמונים על הנהלת איגוד הכדורסל, והם יושבים שם. לא שמעתי דבר כזה בחיי. זאת ההחלטה ששתי עולות יהיו, נקודה. קיבלנו מכתבים כבר מאיגוד הכדורסל, מברוק, עליתם. מה תעשו עם השחקנים שחתמו? קודם כל, אמרתי, הפועל חיפה, הפועל ביקורי איזה חיפה תהיה בליגת על. זו עובדה שהיא תהיה ברורה לכולם. האם יכול להיות מצב שלא תהיו, ואז מה עושים? לא. קודם כל אנחנו שכרנו את שירותיו של עורך דין יוסי גייר, עורך דין מצוין, ותיק, בתחום הזה, חי את הכדורסל, ולא רק את הכדורסל, את הספורט הישראלי. הוא כרגע בשעות האלה עובד על הגשת עתירה. לא יכול להגיד לך בשלב הזה אם העתירה תהיה לבית הדין העליון של נשיאות האיגוד הכדורסל, או שנלך אפילו לבית משפט אזרחי. אנחנו לא נוותר פה, אנחנו נשקיע את כל הכספים. יש לנו גם מספיק ספונסרים שתומכים בנו. אגב, אני חייב להגיד לך, אנחנו כמעט סגורים מבחינת הבקרה התקציבית לתקציב של ליגת העל, מבחינת כל החוזים, כל הסמכתאות, כל הביטחונות, אנחנו קרובים לזה. שחקן כמו עמית שמחון למשל, חתם בהפועל חיפה בידיעה שהוא בליגת העל, היו לו הצעות אחרות מליגת העל. זה לא הגיוני, הם הרי בנו על תקציב של ליגת העל. עכשיו יש חסויות וכל מיני דברים ומימון שאתה מקבל שאתה בליגת העל. עכשיו מה, ירסקו את הפועל חיפה כלכלית? זה לא הגיוני, זה דבר שהוא לא הגיוני. לא, זה לא הגיוני. זה לא יכול לקרות גם, חבר'ה. כי יש פה גם מה שנקרא אחר כך תביעת נזיקין, אם אנחנו כבר נלך כמה צעדים קדימה, יש פה גם תביעת נזיקין, עזוב את זה ששחקנים יכולים לבוא ולהגיד, חבר'ה, אנחנו לא יודע, יכולים לתבוע, סתם אני אומר, כי כבר שמעתי את זה היום. אבל אני אומר, יש פה גם תביעת נזיקין שנוכל אחר כך בהמשך מול מנהלת הליגה, מול איגוד הכדורסל. אני מסכים איתו, אני חושב שהם יישארו, שהם ישחקו בליגת העל. עכשיו רגע, בואו תבינו, מדובר פה במאבקים פוליטיים, מאבקים של כוח, אני לא אשתמש במילים לא יפות, אבל מי יותר חזק, לא רציתי להגיד מילה אחרת. מי יותר חזק, אז פה זה קצת מכופף את היד, השני מכופף את היד, זה עניין של סעיף אחד או שניים, שהם יישבו ויפתרו את זה, רק שמה קורה כרגע? התחושה היא מאוד לא נוחה, התחושה לא נעימה, שאנחנו שעלינו לליגת העל, במקום שיבואו, יחבקו אותנו, הנה, קבוצה עם היסטוריה מפוארת, עם אולם שהוא אחד היפים והמרשימים שיש בישראל. כמה אולמות כאלה אתם יכולים להגיד? כן, האולם ברומם היפה, הכל טוב ויפה, בשורה התחתונה, אנחנו נמשיך. וגם דרבי חיפאי, מיתולוגי שכבר התגעגענו עליו, נכון? זה משהו שאנחנו נורא רוצים שיהיה לנו גם בליגת העל בכדורסל. רון פלדהיים, מנכ"ל הפועל חיפה בכדורסל, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. אנחנו נמשיך ונעקוב ונעדכן באתר של רדיו חיפה. דוריקה כל הזמן כתבנו על הנושא הזה, אז תודה רבה על העניין. תודה לכם. ואנחנו ניגע בזה גם ביום שישי בפאנל. תודה רבה, רון. יום טוב. הצלצול. עכשיו, איזה קיץ שווה בקריון. זה הזמן שלנו לחייג לאחד המאזינים ששלחו לנו את המילה הקריון. אם הוא יענה, אם אני לא בבית, אני בקריון, הוא יקבל שובר על סך 100 שקלים לאחת ממסעדות הקריון. לא אלו, לא שלום, לא כן, לא לא. בואו נראה. אם הוא יענה. או תענה. בית, אני רק בקריון. נקבל את זה? או שלא שמענו את ההתחלה. הייתה קטועה, יאללה. נקבל את זה, הנה. אני פשוט עם מסכה. את עם מסכה. את יודעת משהו? רק על המשפט הזה, זה לא פחות חשוב. כי גם בקריון שומרים על הנחיות התו הסגול, ואת לא יכולה להיכנס לאחת ממסעדות הקריון ללא מסכה. אז עם מי יש לנו את הכבוד? עם לידר. לידר, אז את זכית בשובר על סך 100 שקלים לאחת ממסעדות הקריון. איזה כיף ש... לי. כן, כיף לך, ואת יכולה ללכת וליהנות באחת מהמסעדות ובתי הקפה, רפאל או מינה תומי, סטקיית הבוקרים, סוסו אנצאנס, סוסו אנצאנס, ביביבי, קפה מילקה, קפה קפה, שם הולנד ורביגה, ועוד רבים וטובים. האמת, אני מקנה, את יודעת משהו? השובר שלך הולך לביביבי, אז בכלל את הולכת ליהנות. איזה לידר. כל הכבוד, תשובה נכונה, אם את לא בבית, את בקריון. תודה רבה. תודה לך. ניסן. כן. היית קונה שאביבי תצא, תוציא אותך ב-100 שקלים רק בקריון, באחד מחנויות הקריון. הייתי. ניסן, אפה טס על השעה של ספורט בשתיים. האמת, נגענו בהרבה נושאים, גם במכבי, גם בהפועל חיפה כדורסל, גם בליגת האלופות. סכם לי. אתה רגיל לפלי אוף, לדינמיקה הזאת. כן, זה אחרי הפלי אוף אני מותש. פה
פה זה הרבה יותר רגוע, פתאום עם דורון בן דור לא פה לידך, אתה גם לא מזיע. נכון. אבל אל תדאג, מחר בשעה 5, דאגת לי. דאגתי לך, דורון בן דור יושב לצדך, ויעשה לך... שריפת קלוריות. ניסן, אתה יודע, לא מעט אוהדים שולחים לנו הודעות במהלך השעה, תודיעו כבר על רכש, מה עם רכש? אתה אוהד. אני אוהד, כן. אוהד שרוף. מה? תשמע, אמרתי... מה, זה מדאיג אותך? זה לא מדאיג אותי. לא מדאיג אותך? לא, אני אגיד לך למה. אם באמת השחקנים שלא רציתי שישארו במועדון היו נשארים, זה היה מדאיג אותי יותר. זאת אומרת, אם הייתי רואה את סנסבורי נשאר ואין החלטה לגבה ולא מוצאים קבוצה, וכמו שעדו סנטוס בחלק מהשנים שהעריכו, כל שנה הוא נשאר, אז הייתי מאוד מאוד מפחד. אני בטוח שברגע שסנסבורי יצא, ברק בחר לא יישאר בלי שחקן. אני בטוח שברק בחר יודע את מה שאני יודע, שללא קשר אחורי לא תהיה התכנות למכבי חיפה להצליח בעונה הזאת. אז אני לא מודאג, ואני חושב שמגיע לו, לאור הרזומה שלו... הזמן. כן, עד המחזור החמישי נגד מכבי תל אביב, לא תשמע ממני דברי ביקורת. אחרי המחזור הרביעי, בוא נדבר. בוא נראה איפה תהיה מכבי חיפה אז. טוב, גיא מודעי כבר סגר לנו את ה... רגע שלך לברוח. ניסן, לאן אתה בורח אחרי התוכנית? לעבודה, מה זה לברוח, מה אני? גם אנחנו בורחים לעבודה. תודה רבה לכל מי שעבד על השידור, תודה רבה לגיא מודעי, תודה רבה לשני קופית הנפלאה שלנו. יריב, קרמלי, קרמלוס, המלך על הדיגיטל. אנחנו נהיה כאן מחר עם קטן בשתיים. אני רק יושב פה בצד ולא אפריע. ביי ביי, להתראות.